טוב, רציתי להזמין הרב אלישע ביום הולדת ה-70 של הרב, אבל זה לא הסתדר, אז חיכיתי לזה 10 שנים, והיה שווה לחכות לזה. אז נא לרשום 90 שנה. אז רצינו להזמין את הרב, לתת לו משהו, שהראש הישיבה אמרו, מה אפשר לתת לרב? אז מה רב מסר את נפשו כל החיים? זה להיות רב. אז ביקשו להוציא ספר על דרכו של רב. אז כתבנו ספר דרכו של הרב. הרב כתב את זה, אבל הוא לא ידע. אני עשיתי את העבודה ללקט מהדברים של הרב, סיפורים ששמעתי ממנו וגם דברים שלמדתי. אז הנה מתנה לרב, עוד ספר 201. אז ואני אקרא את ההקדשה שכתבנו. ספר זה מוקדש לכבוד יום הולדת ה-80 של מורנו ורבינו הרב הגאון שלמה חיים הכהן אבינר שליטה, בן 80 לגבורה, תלמיד נאמן של רבינו הרב צבי יהודה כהן קוך, זכר צדיק לברכה, ששימש כרב של קיבוץ לוי, רב של מושב קשת, רב של יישוב פיתל, מייסד, ראש ישיבה ונשיא עטרת ישיבת עטרת ירושלים, כהנים, תל תלפיות שפונים עליו רבבות מבני ישראל, לדבר השם זו הלכה, ימים על ימי מלך תוסיף. אז הנה, ויש לנו פה ספרים, מחיר מיוחד, רק היום, ליום הולדת של הרב, 30 שקל. אז אחרי האירוע, מי שרוצה לקנות, אז אפשר. אז אולי הרב יגיד כמה מילים? תודה רבה.